תקלת סוללה. תקלת סוללה תופיע בדרך כלל אחרי הפסקות חשמל ארוכות, או כשהסוללה עבר זמנה. מומלץ לא להגיע למצב הזה, אני אסביר בסוף. איך פותרים את התקלה? קודם כל, לחיצה על אנד ארוך, להשתיק את הקיבורד. ברגע שאני אפתח את הקופסה של ההזקה, אוטומטית תהיה לי צפצופים מחדש. אם לא, אומר שהטמפר כנראה מבוטל. טמפר, פתחנו מערכת, מוציאים את הסוללה הישנה. גם לידי יש מגוון סוללות, מוציאים אותה בזהירות שלא למשוך חוטים אחרים שלא קשורים, ומחזירים סוללה חדשה שקנינו מבעוד מועד. מומלץ סוללות של 7 אמפר אאואר למערכות ההזקה. סוגרים את הקופסה, ובדרך כלל אמורה להיעלם תקלה. אם לא נעלמה, מקישים את הקוד הראשי ובדיקה. 3 הערות חשובות. 1. קודם כל, שימו לב כשאתם מוציאים את הסוללה או מכניסים את הסוללה, לא מושכים או דוחפים חוטים אחרים של המערכת. יכול לגרום לבעיות, לגלאים בעתיד. זהירות. דבר שני, סוללה, לשים לב שאנחנו מחברים בהדקים הנכונים, אדום לאדום, שחור לשחור, מינוס למינוס, פלוס לפלוס. אני מקווה שזה מובן. וההערה השלישית חשובה, מומלץ להשתמש, יש מגוון מלא סוללות בשוק. הן מופיעות מ-4 אמפר בדרך כלל ועד 7 אמפר. כמובן יש יותר, זה הנפוצות בשוק. מומלץ לעבוד עם 7 אמפר. הערה נוספת שלא קשורה. בין 2 ל-3 מומלץ, מה שנקרא המלצת טכנאי, להחליף את הסוללות מראש. אם יש מספר ארגזים, להחליף אותם ביחד, כדי שיהיה לנו שקט ושהמערכת תעבוד בזמן הפסקת חשמל את המהירה שהיא יכולה. המון בהצלחה. להתראות.